ويسقط الباغي ويعلو الأذان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله. שלו, אבל אני חושב שיותר מבזה את העניין שלו מאשר מבזה. תאמינו לי, כי זה מליאת הכנסת וזה לא מקום של תפילה, ולכן שימשיך על פי התקנון, הוא רשאי. הוא יותר מבזה את העניינים שלו מאשר מה שאתם חושבים. إنك لا تخلف الميعاد وليخسأ الخاسئون.